היום אנחנו נלמד בעזרת השם פרקי אבות פרק 50 משנה ג', 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו ועמד בכולם להודיע כמה חיברתו של אברהם אבינו. מה זה לעמוד בניסיונות? דיברנו על ניסיונות, שם חושבים ניסיונות, בקטנה, אברהם, אגב, בפרשניות של רבותינו, יש הרבה דעות איזה 10 ניסיונות התנסה אברהם. לפני שנבין, ניתן מבוא למשנה, הניסיון נועד לגדל את האדם. יש ניסיונות קשים, יש ניסיונות מאוד קשים, אבל אפשר להמיר אותם על ידי לימוד תורה, ואפשר להמיר אותם על ידי תפילות בקברי צדיקים. ואפשר להמיר אפילו רע, רע גמור, בטוב גמור. רבותיי, רע גמור, בטוב גמור. פעם היה לי איזה כסת בן אדם, משהו ברמות מאוד קשות. והלכתי לרבי שלום בחנין, נסעתי לסדרות, אמרתי לו, רבי שלום, על פי הטבע אני כך וכך. חזרתי ממנו וראיתי שהוא טיפל בנושא. פתאום הלב נהיה נקי. דבר שהוא לא אמור להיות בדרך הטבע. יש אנשים שעושים הרבה עוולות והרבה רע והרבה צער. אתה רואה שבכוח שאתה יכול להמיר דברים בטוב לרע, מגלות לגאולה. ולמה יש ניסיון? לגדל את האדם. לגדל את האדם. בפרט שעכשיו נמצאים בימי השובבים, אפשר לתקן כל הצרות, היסורים שיש לאדם, זה בגלל ראיות לא טובות, דגמים לא טובים, מעשים לא טובים. ועכשיו, בכוח התורה והחידוש הגדול שרבי יעקב אבוחצירא הביא לעולם, שעל ידי לימוד תורה לשם שמיים, אפשר לתקן את כל הדברים. אפילו חטא הידוע שזור מה שאי אפשר לתקן, רבי יעקב אבוחצירא הביא אור גדול לעולם. לימוד תורה לשם שמיים, נשמע, לא לשם להיות רבי, להיות זקן גדול, אז התורה יכולה לתאר את האדם ולחפר הכל. עכשיו בואו נראה איזה 10 ניסיונות שאברהם התנסה, וזה נועד, עשה אבות סימן לבנים, להקל עלינו את הגאולה לבני בנם. אחד מ10 ניסיונות, אני מדגיש לפי הרמב״ם, למה? יש ניסיונות שזה לפי מפרשים אחרים, אבל אנחנו הולכים לפי הרמב״ם. ראינו לאברהם נאמר, לך לך מארצך, נכון? אברהם אבינו הגיע למעמד, נכון? דיבר על האמונה, והיה לו כבר קהילה תומכת, הוא היה רב ומנהיג והכל. והוא היה כבר, איך אומרים, מרושת בסביבה, אתה אומר לו, קום ותלך למדינה אחרת, לאן אתה גם לא יודע, אבל אני גם לא יודע את השפה, קודם כל, אדם כבר ילדים לומדים במוסדות, אדם מפון, יש לו פרנסה במקום, הוא הקים קהילה, בנה, נגיד, עכשיו הוא בניין ב10 מיליון, רק למחיש, עזוב הכל, ולך לך מארצך. זה ניסיון, מחר גם לא לשמוע. ניסיון שני, נאמר גם בבראשית, והיא רעב בארץ, רש"י כותב שהקדוש ברוך הוא מנסה אותו. אם אתה תצא מארץ ישראל, או לא תצא מארץ. אמנם, יש 3 דברים שמותר לצאת מארץ ישראל. איזה דברים מותר לצאת מארץ ישראל? תיאור צדיקים. לישא אישה, פרנסה ולימוד תורה, ואז דרך חמד הוסיף לנו גם לקברי צדיקים. זה לא הפשט, רק קברי צדיקים שהם אולי לא ילכו לשם, אז יעשו את הקברים. אבל יש הרבה מקומות בעולם שהקברים כבר הגיעו לארץ. הרחבה גם ללכת ולנסוע ולבזבז הזמן ולהסתכם וכו'. מכל מקום, עד השם, אחד מהניסיונות של אברהם אבינו, בגלל פרנסה, הרי מה שם אמר לו, לך לארץ המובטחת, הכל יהיה לך. עכשיו הוא אומר, רגע, איך הכל יהיה לך, רון, אתה מגיע למקום, שמבטיח את כל ההבטחות, אין לו מה לאכול. בקושי. אבל השם אתה נבטחות. אתה יוצא מארץ, הוא לא תצא מארץ, ואברהם יצא, וזה היה ניסיון גדול. שלצאת או לא לצאת מארץ, זה חמה ניסיונות, וגם שהוא היה בדרכים, פרעה שמע שיש שרה, אישה מאוד יפה, מה הוא אמר? אני רוצה אותה בשבילי, אברהם אמר אחותי, איך השם התגלה לפרעה, וגרם לו להצטרע, והשם אמר לו, זה שתיש, נכון? עד שהוא עשה חקר הדברים, למי שייכת, לאברהם אבינו, זה לא ניסיון קל, שאדם הולך לא נודע, ולוקחים לו את האישה שלו, וצריך להגיד עוד שזה אחותי. נכון? זה לא דברים פשוטים. אבל ודאי שזה ניסיון. וכל זה לראות איפה האדם נמצא. זה מצבי נפש מאוד קשים, להתמודד עם כאלה דברים. אברהם אבינו תפסו את אחיין שלו לוט. כתוב לנו בבראשית, אברהם אבינו הלך לריב נגד 4 מלכים. רבותיי, אתם יודעים מה זה לצאת נגד 4 מלכים? נגד ארצות הברית, נגד רוסיה, נגד סין, נגד מדינות בעלי עוצמה. כאילו מי אתה? אברהם אבינו אמר, רוצים לתפוס את לוט, למה? הוא אחיין של אברהם, לענות אותו בגלל אברהם. אברהם אבינו, אתה הולך. נגד מי אתה הולך?
הגמרא מביאה שם, זה גמרא מרתקת, שהרי אברהם ואליעזר הולכים, לומדים תורה. כך וכך, מה הדין, מה ההלכה? אברהם, הנה, תפסנו אותם, הנה ארבע מלכים, הנה המלך הזה. אברהם לוקח חול מהרצפה, הרי אין לו נשק. תמיד ישיבה יודע להפעיל, להפעיל נשקים. אווירה, אני יודע או לא יודע? נשק התורה. הוא לא. לוקח חול, זורק, נפח לחצים, נפח ופוגע בהם. מה מפורשת? הכל, משיכים עוד תורה עד אחד, זורקים אפר, איך אפר יכול לנצח. עוד עדיין הרפאל לא, לא גילו את הטכנולוגיה הזאת, להפוך מחול לחומרי מלחמה. מכל מקום, תראו שם הגמרא מסבירה, בסנהדרין שם, מביאה שם שסנחריב הרשע, היה לו 45 אלף, והיה שם אלף לבושי שריון. בקיצור, ההיגיון שאברהם מנצח אותם, זה כמו שאני ואתם, ביחד, נוכל ללכת לנצח עכשיו את ארצות הברית. ואברהם הלך, ועמד, כאילו, אם זה רצון השם, אני נכנס בכולם. כאילו, זה מצריק, ילד הכיתה, בגן הגיל שלוש, הריב עם, עם אלוף הארץ. כאילו, אתם מבינים? אגב, ראינו זה גם אצל דוד המלך. שולח נגד גוליאת, בחור בגיל 13, ונצח במלחמה. כי לשם הישועה, הישועה, מלחמה זה לא כמה יש לך יותר נשקים ביד. וצריך סייעת הדשמיה. הגמרא אומרת, הפקדתי שומרים כל היום, כל הלילה, מי הם השומרים? מה רש"י תראו שם במכות, מי הם שומרים? לומדי התורה. לכן אמרתי כמה פעמים פה בבית מדרש, כמה שהתורה כאן מתרבה בשעות שאין כאן הרבה לימוד תורה כמו עכשיו, זה השמירה האמיתית שלא יהיה התפרעויות נוספות בעיר לוד. זה לא כמה מצלמות יש, ואני מעריך את אנשי הביטחון, אתה יודע כמה אני בריש את כל המחלקה. אבל כמה שיש תורה יותר, זה התורה עם מגנה ומצלה. שאם הוא תורה, קח תהילים, תלמד תורה, אתה מטל את כל הגויים. עוד שיעור תורה, עוד אהבת השם, עוד קיום מצוות, עוד התפלל במניין, רק ככה מכניעים, קודם כל עושים את זה, כי זה רצון השם, ככה מכניעים את הרע. אז אברהם אבינו, יחיד הולך נגד ארבעה מלכים? עוד דבר, אברהם לקח, הכניס את הגר לאישה, זה קל? אברהם אוהב את שרה, אישה הכי יפה בעולם, הכי מסתדרת בעולם, אין ילדים, טוב, תכניס את הגר לבית. אתם יודעים מה זה שיש לך הגר לתוך הבית? איזה קשיים? להכניס לך שתי צרות באותו בית, הפי הלכה. הרי יעקב אינו אלו ארבע אנשים, ידוע שגם אל, ממקומות שלא חל. הרי מה זה חרם של רבנו גרשום? שעשו לאדם ניסה יותר מאישה אחת. הסרדים לא קיבלו להם את הפסק הזה. אבל יש בזה הלכות, אסור להם לגור באותו בית, יש בזה הרבה בהלכות, אפשר להעריך בזה. מכל מקום, אחד מהניסיונות זה להכניס עוד אישה לבית. שלא בסוף יהיה פיצוצים, בסוף עד שלא עוד אישה, בסוף היא מברח ידו את שתיהם. אבל זה ניסיון לא קל. אברהם אבינו גם ניסיון שישי, לעשות ברית מילה בגיל 99, זה קל? יהודי בגיל 99, זה שם מה שחסר לו? להתעסק במקום הכי רגיש, לעשות מילה? אין לו מה לעשות? ולהתעסק עם המילה. לקחו עוד דבר ניסיון שביעי, אבימלך בא ולקח את שרה, עוד הפעם לוקחים את, לוקחים לאברהם את האישה שלו פעם שנייה, ככי יפה בעולם. וכמובן השם התגלה אליו בחלום, וכו וכו, וכמובן שהמדרש המביא, תיאור מאוד מצחיק, שאבימלך וכל המלוכה אוכלים הרבה, הבטן מתמלה, ולא יכולים להתפנות בשירותים. פעם היה לי חתולה מאוד יפה, ג'ינג'י. אצל סבתא היה לה שם חצר, ומה זה שלנו? הביאו לנו חתול על ה... כנראה, במקומות שבתים פרטים, למה רוצים חתול? נגד נחשים ונגד עכברים, כי זה נצרך מאוד יקר. מי שלא מבין, לא מבין. ויום אחד יחלרו, מדבד של הגודלת, אמרתי, זה יופי, היא לנו גורים יפים וזה, ועוד מתנפח, הלכו לווטרינר, הביאו לנו איזה כדור, שימו לה בקוטש, יחלה, ונפתח לה הקיבה. אולי בזה סוד ההבנה להבין מה זה ברכת אשר יצר. אבל המדרש אומר, כל אבימלך, לכולם לא יוכלו לנקבים. בעצם מתפוצצת ולא יכולים להתפנות השירותים. זה לא צר? צר או לא צר? עד שאבונו רגע, בוא נעשה חשבון נפש, מה קורה כאן? ואז אמרו, והוא לא נגע בשרה, יחזיר אותה, ואמר לאברהם אבינו, תתפלל עליי, כי הרי גם אבימלך לא היה לו ילדים. עכשיו לאברהם אבינו, זה מה זה כואב הלב? שאמר לו, לך, השם יתן לך את כל הטוב, הוא בא לארץ ועדיין אין לו, ומה? תתפלל גם של אבימלך, אשתו תיפקד. אולי זה סוד, התפלל לחברו, גם נענה תחילה. התפלל עליהם, גם נקביהם נפתחו, וגם יש את אבימלך נפקדה. זה סוד, התפלל לחברו, נענה תחילה. ניסיון שמיני, לגרש את הגר.
כי תמיד היה הרי מריבות בבית, מלחמת עולם. אבל ידוע שישמעאל תמיד רצה לפגוע ביצחק, היה יורח חצי, מה אומר? אתה מכיר את המושג הזה? זה היה בצחוק. הראשון שהתחיל עם זה, זה היה ישמעאל. אגב, יש פרשנים בעשר ניסיונות להכניס את הגר לבית, והמלחמות של הילדים שיצאו מזה, שזה הגר, שזה ישמעאל, וישמעאל ומי היה שם, ויצחק, זה היה חלק שזה ניסיון אחד. אבל הרבה מונה שזה שתי דברים שונים. להכניס אישה צרה לבית זה ניסיון אחד, ומריבה בין שתי ילדים ושתי נשים, ניסיון נוסף. נסיים בניסיון התשיעי, לגרש את בן העמה מהבית זה לא דבר קל, ואני מגיע לעקידת יצחק, אפשר להעריך כאן הרבה הרבה, עקידת יצחק זה לא דבר קל. אתה כמעט בגיל... כמעט ברם בבוקר. אתה אדם מבוגר, זקן בא בימים, כשאני מחכה לילד, כבר הגיע ילד, מה אומרים לך? שים אותו על העקדה, תגידו, זה דבר קל? רבי עובדה מברטנורה, רוצה לומר, מה שנמרוד, השליח אותו לכבשן האש, זה גם ניסיונות ועוד ועוד, אבל הרמב״ם לא הלך באותו דרך. אז אחרי שנתתי כאן סקירה לראש של הרמב״ם, נכון שי? אני נותן את המסקנה, שימו לב, וזה המטמון הגדול. החידה מביא כאן הרבה ראשי תיבות וסופי תיבות, אני רק רוצה להביא את, איך אומרים, את הנקודה. 10 ניסיונות לכפר על החטאים של אביו של תרח, שבעצם מזה מי נולד? אברהם אבינו. לפעמים שיהיה זרע קדוש, או דרך צלחה, הניסיונות מחשלים את האדם, להביא לאדם יותר אור ויותר תקווה. וזה כך מובא, תראו במדרש תנחומה, וזה מה שכתוב, והשם ברך את אברהם בכל, מה זה בכל? אפילו מידת הדין הסכימה לברכות שהתברך בין אברהם אבינו. ולמה? למה נאמר והשם? מה זה והשם? למה צריך להתחיל בעוד ו? בעוד ו? תהיית השם, השם ברך. גם מידת הדין הסכימה למידת. לרחמים. וזה אנחנו מסיימים, רבותיי. ניסיונות הם לא קלים. אנחנו בתפילת שחרית, מה מתפללים כל יום? ואל תביאני לידי ניסיון. תביאנו לידי ניסיון. אל תביאנו לידי ניסיון. לא רוצים להגיע לניסיונות. אל תגיד, יהיה ניסיון ואני אתגבר. הוא מדוע בחזל. הוא תביא ניסיון וראינו שם שלא עמדו בניסיון. לכן תמיד נתפלל לשם. ואל תביאני לידי ניסיון. אל תחשבו, ניסיונות זה לא דבר קל. אבל אם בא ניסיון, למה השם שולח אותו לאדם? כאדם יכול לעמוד בו, ואדם יכול לנצר בגדול, אבל לנצר את היצר הרע זה אך ורק על ידי מה? לימוד תורה. שם ברא, בראתי לו יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין, יש אומרים בחידה, הבא להוריך השכם להורגו על ידי לימוד הזוהר. והקבלה זה דבר שיותר מוחץ, לא לימוד קבלה במונח הקבלה העיונית, גרסת הזוהר, לימוד גמרא ותהילים, זה גם גורם לתשובה, והשם יתברך מזכה אותנו. בזכות הניסיונות שהתנסה אברהם אבינו, בעזרת השם, בזכות אבות, תושיע בנים, במהרה בימינו אמן.